בזכות מוריי ורבותיי, קהל קדוש. הרבה שואלים אותי מה המשמעות של מה שקורה עכשיו, שגם השנה אי אפשר לעלות למירון. השנה אי אפשר לעלות למירון בגלל החיזבאללה והמלחמה. שנה שעברה היו תקלות בנסיעות, נדמה לי היה שם החלטות פוליטיות, שמו איזה ממונה, לא הבין מה קורה, מה לא קורה, נהיה... עלו, אבל היה... שנה לפני כן היה אסון. לפני כן, קורונה. ומה זה? אך מקרה הוא, שנה אחרי שנה? או שיש פה איזה משהו? יש סיפור המפורסם על החתם סופר ששאלו אותו על הרעש שהיה בצפת. מה הטעם הרעש שהיה בצפת? אז הוא אמר להם, אולי, הוא לא אמר את זה בוודאות, שכחו את ירושלים, התמקדו בעלייה לצפת, לא בנו את ירושלים. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להגיד אך מקרה הוא. מצד שני, אנחנו לא יכולים לבוא ולומר, אנחנו יודעים מה, מי בא בסוד השם. אז מה נעשה? מה אומרת? שכשאדם קורא לו צרה, יפשפש במעשה ומשמש במעשה. כולכם מכירים את הגמרא, נכון? באים עליו יסורים. פה יש אירוע שאנחנו לא יכולים להתעלם ממנו. אפשר להתעלם. היסורים ודאי עם אלה שנהרגו, היסורים רציניים. ועכשיו המלחמה הזאת. מה העניין? האם השאלה ברורה? ברורה. אתם מחכים לתשובה. כאילו יש לי תשובה בכיס. אני רוצה להציע בפניכם תשובה. וזה צריך להיות בנוי על העובדה שיש תקופות ויש תקופות. אני רק אספר לכם סיפור שאולי שמעתם, אולי לא. הייתה תקופה של רבי שמעון במירון, היו באים אנשים, עושים על האש. היה שם דוכנים למטה, ממש שוק היה למטה. שוק, ממש שוק. שוק היה שם. היו אנשים, אנשים באים ו... ואני זוכר שפעם לפני שהגעתי למירון, וראיתי את השוק הזה, התפלאתי. שאלתי את אבא שלי, מה זה שוק פה ב... זה רבי שמעון? אמרתי, אתה לא מסתכל נכון. בשבילי ככה... לימוד. אפילו אנשים כאלה רחוקים באים לרבי שמעון. פתאום ככה הפכתי את המבט. אבל זה היה המצב, אנשים רחוקים הגיעו למירון. ממש רחוקים. יש לי הרבה סיפורים, אין טעם להרחיב הסיפורים. והתקדם העניין. לא באים אנשים רחוקים, מגיעים אנשים יותר ירא שמיים ויותר ריקודים, וריקודי קודש, ודבקות וכו'. אבל כנראה שגם זה לא כל כך מתאים לרבי שמעון. זאת אומרת, זה מתאים, זה טוב, זה בשלב מסוים בסדר, יש. רבי שמעון זה משהו אחר. כתר עליון לא נגלה. כתוב, אנחנו אומרים בשיר, נכון? מה זה כתר עליון לא נגלה? זה מדרגה מאוד גדולה. נכון? כתוב בזוהר שהיו, באו כל הנשמות, כל הכינויים, כל הצדיקים, באו לעזור לרבי שמעון לכתוב את ספר הזוהר. זה ספר שנכתב לא על ידי אדם אחד, נכתב על ידי גדולי עולם. גדולי הדורות כולם אפילו, צריך לומר. אז, האם העבודה שאנחנו באים לרקוד במירון, בזה אנחנו מצינו את העניין של רבי שמעון? זה נראה כאילו אנחנו עושים איזשהו זלזול. אנחנו
מכירים את הסיפור על אור החיים הקדוש, איך עלה להר מירון, באיזה חרדת קודש, זחל על ארבע. למה? כי הוא הבין שרבי שמעון זה הרבה יותר ממה שאנשים חושבים. זה לא מקום לרקוד. לרקוד, בסדר, זה חשוב. גם בית המקדש רקדו וסמכו. אבל אני זוכר שאבא עליו השלום, כשהיה מגיע למירון, היה מקפיד ללמוד את האידרה לפני שאני מגיע לפני שאני נכנס לרשב"י. אני פעם אחת זוכר שהרב הגיע, לא הספיק ללמוד את האידרה, נשאר באוטו איזה זמן עד שסיים את כל האידרה, ואז יצא. אתה לא יכול לבוא לרבי שמעון, להתפלל, לרקוד, לבקש, לברך, אם לא לפני כן למדת את התורה שלו. אומר רבי שמעון, אולי הזמן שבמקום ריקודים וכו', נעלה קומה. נעלה קומה ונאמץ לעצמנו את התורה שלו, את הקדושה שלו, את הדבקות שלו, את המבט שלו למציאות. כי מה שווה אדם שמגיע למירון, ונגיד נשאר במבט אחר. רבי שמעון אומר, ענן בחייבות אתה על המילתא, נכון? מאיפה הגיעו ריקודים? אילולה. מה זה ענן בחייבות אתה על המילתא? חייבות זה סוג של חביבות, אהבה, נכון? אז מישהו שהוא כולו בכעס, בעצבים, בקפדות, אולי לא מתאים לרבי שמעון. תשאלו באמת מאיפה הגיע הריקודים. אני רוצה להזכיר לכם, יש שלב שהיה לפני הבסטות. היה שלב שהיו שורפים בגדים במירון. אתם יודעים את זה? מה? כן, כל מיני, יש דיון בספרים, האם מותר, האם זה אסור. היה שלב כזה. למה שרפו בגדים? יש לזה כל מיני הסברים. שמעתי פעם שרבי שמעון כאילו תיקן את עניין הבגדים. כמו שהוא היה מתחסה בחול. בגדים זה חטא אדם הראשון. לא יודע, הסברים. כמו שאמרו שזה בעל תשחית, אבל כמו שאמרו שזה מותר, שזה כבוד רבי שמעון. אני רק רוצה לומר שיש תקופות שונות בניסיון התחברות של אנשים לתורתו של רבי שמעון. חשוב מאוד להזכיר מה שכתוב בזוהר, שכאשר רבי שמעון כותב את הספר הזוהר, מגיע אולי הנביא, ואומר לו, הספר שאתה כותב עכשיו, הוא לא לדור הזה בכלל. הספר שכותב עכשיו, זה לדורות אחרים. לדורות של בסוף הימים, באחרית הימים. אז התפרנסו אנשים מן הספר הזה, ובדי הפקו מגלותא ברחמי. זאת אומרת, אמר רבי שמעון, הספר הזה של הזוהר שאני כותב עכשיו, הוא לא לדור הזה, הוא לא לדור של קיבוץ גלויות, לדור שאנחנו נמצאים בו. זאת אומרת, אז רבי שמעון ישב עם כל נשמות הצדיקים, ועם כל גדולי עולם, ועם כל במעלה של מעלה, ועם כל התנאים, גם עם משה רבנו. כתוב, יש כמה מקומות שמשה רבנו מופיע בבית המדרש. כל מיני צדיקי עולם כותבים ספר שהוא נשמר כמעט 2,000 שנה, והספר הזה מגיע אלינו, לדור שלנו, מיועד דור שלנו, ואנחנו לא יודעים מה עושים איתו. רוקדים, בסדר? אוכלים, בסדר? שורפים בגדים, בסדר? הכל בסדר, אבל מה עם עצם העניין של הספר הזה? אני זוכר שהייתה פעם פגישה בין אבא עליו השלום, הרב רום שפירא, הרבי מחב"ד, ישבו שלושת גדולי עולם אלה. אז הרבי אומר, כל מה שנכתב בספרי חז"ל על הגאולה כבר התקיים. הכל. חוץ מדבר אחד.
הכל התקיים, כולל מה שכתוב, אין לך קץ מגולה מזה, ואתם הרי ישראל, פריכם תיסעו, פריכם תיתנו, להאמין שלא תרבו לבוא, שכשארץ נותנת פריה בעין יפה, זה סימן לגאולה, זה קץ מגולה. וגם זה, גם זה כבר קורה. כך כותב הרבי, אומר, אבל מה שכתוב בזוהר, שאפילו רבי אלמה, אפילו הצעירים יזכו ללמוד את הספר הזה, אז זה עד לא זכינו. ובדקתי וקראתם דרור בארץ לכל יושביה. פשוט הרב, הרב שי. אני אגיע בזמן כדי לחסוך את כל זה. זאת אומרת, הספר הזה הוא נועד שבזכותו התקיים וקראתם דרור בארץ לכל יושביה ושבתם, המשך הפסוק, ושבתם איש על אחוזתו ואיש למשפחתו תשובו. אז הפשט הוא שם, בפסוקים, בפסוקים ויקרא, זה שביובל אדם חוזר לחירותו ואדם חוזר לאדמתו, נכון? אבל הזוהר לומד את זה על עם ישראל, שעם ישראל חוזר לחירותו וחוזר לאדמתו, ואולי גם העולם כולו. חוזר לחירותו וחוזר לאדמתו, כן? שככה יודעים, יש הרבה נבואות על עמים אחרים שגם ישובו למקומם. ישובו למקומם, ישובו לחירותם, ישובו לעצמיותם, שכשזה קורה, אז העולם נתקן, כל דבר במקומו, כל דבר בתיקונו. אבל הוא חוזר ואומר הזוהר, זה בזכות התורה של רבי שמעון. אז הרב, אנחנו פה מדברים על השאלה, למה 4 שנים אנחנו לא מצליחים להגיע לרבי שמעון, אנשים מנסים? מה אומר לנו רבי שמעון? אומר לנו רבי שמעון, די עם ההילולה הזאת, היה תקופה שאמרתי, אולו ואתו והתקלשו להילולה לרבי שמעון, עכשיו אני אומר לכם, תלמדו. תלמדו את תורתי. תלמדו את תורתי שבמדרשים, שבגמרות, ושבספר הזוהר, תלמדו. אתם רוצים להידבק ברבי שמעון? במה זה ידבק ברבי שמעון? רבי שמעון זה הדברים שהוא כתב. נחמד לרקוד. עוד יותר, אבל... אני אומר, זה לפעמים אולי עלול חלילה להישמע כמו קצת זלזול. אדם בא לבית המקדש, הוא בא לרקוד שם בשמחת השואבה. אדם בא להשראת שכינה, נכון? זה לא בא אז אם אדם יבוא לרקוד, אז זה זלזול. למה אין ים בירושלים? שלא יגיד אנחנו באים בגלל הים. למה חמת טבריה לא בירושלים? שלא יגיד אנחנו באים בגלל חמת טבריה. לא באים בשביל לאכול מפיה וזבוע מטובה. אנחנו באים בשביל השואת השכינה שיש שם. גם אני אומר לכם, זה אפילו גם לא מקום לבוא לתפילות, לבקשות. זה חשוב, תפילות ובקשות. אדם בא בשביל תפילות ובקשות. 3 פנים בשנה יראה כל זכותך, זכורך את פני אדון השם. אנחנו באים בשביל דבקות בהשם. אנחנו באים. אנחנו באים בשביל להיות בקרבה להשם יתברך. זה לא איזה כספומט שאתה בא לרבי שמעון, אני צריך, יש לי איזה בעיה, רבי שמעון תפתור לי את הבעיה. אני לא חלילה מזלזל ובז. כל דבר כזה זה טוב, וזה ברכה, וזה מצוין וכו'. אבל עיקר העיקרים שאתה בא, אתה אומר, כל תורת רבי שמעון נכתבה לדור, עקבת הלמשיך, לדור הגלות. שיוצא, לדור שיוצא מהגלות ונכנס לבא לגאולה. תלמד את התורה שלו. יושב בבית, תלמד את התורה כמו שצריך. אז תוכל לעלות לרבי שמעון, וגם אז, כמו אור החיים הקדוש. זה את הדרכו של הרב עליו השלום. להגיע לשם מתוך לימוד. שנים הרב סיפר לי, מי שיש שם במדל המקום, קראו לו אייכלר. אמר לי, שנים אבא שלך היה מגיע לפה, ויושב, אז היה
מירון ריק, היה יושב, היה לומד, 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 לומד. לומד במקום הזה ממש בהתמדה. לומד. מתמיד בלימוד, שם. כאילו ללמוד שם. כך שנים הרב היה עושה, כך סיפר לי מי שהיה שם אחרי על המקום הזה, איך מקום המדינה. זה אני אשרה בשימון. יש, שוב, אני לא... היה תקופות, כל תקופה והתיקון שלה. יש תקופה, עולים מדרגה. זה המחשבה, מה הרב אומר. גם כותל הפכו למוזיאון. אה? גם כותל הפכו למוזיאון. גם כותל... כן, יש בכותל, נכון? יש לכל דבר את התקופה שלו ואת הזמן שלו. גם אני חושב שיש שם עוד נקודה מאוד משמעותית של... יש איזשהו צורך ב... בחיבורים, בחיבורים ולא בפילוגים. וזה דבר שצריך באמת לשים עליו לב, ואני חייב לומר לכם, לא יודע אם אתם יודעים, אבל הרבה מאוד שנים כל מיני מוזרים הגיעו לרבי שמעון. לא יודע איך להתחבר להם, אבל באו לשם כל מיני מוזרים. ובאמת המקום הזה צריך להיות בית מקדש. כתוב שגדול סילוקם של צדיקים לפני הקדוש ברוך הוא יותר מחובם את המקדש. כתוב שאם אדם רוצה לדבק בקדוש ברוך הוא נדבק בצדיקים. זה המדרגה שאנחנו צריכים להגיע לציון של רבי שמעון. למדרגה כל כך גדולה. אז אנחנו צריכים להתבונן ולחשוב איך אנחנו באמת מגיעים למקום הזה בדרך הנכונה. אני רוצה לספר לכם שהרבה מאוד שנים שאני מגיע למירון, אני אומר בדעתי, זה הכל הכנה לירושלים. הכל הכנה. נלמד איך להגיע לירושלים, אנחנו עושים הכנה לעצמנו במירון. זה המחשבה. כי באמת, אנחנו לא רוצים תחליף לירושלים. אנחנו רוצים את ירושלים. זה היעד. להתפלל לירושלים. ודאי, זה פשוט, נכון? ללמוד תורה מירושלים. להיות אחד בירושלים. זה המקום אשר בחר השם. זה כל המציאות שלו, נכון? אז אם אתה בא לשם, אתה אומר, אני פה, אני במערב וליבי בסוף מזרח. אם אתה נמצא במירון, והראש שלך בירושלים, והראש שלך נמצא ב... בסדר. אז אתה במקום הנכון. אבל אם אתה נמצא שם ואתה אומר לעצמך, זה תחליף לירושלים. זה תחליף לבית המקדש. זה תחליף... חלילה מעורר כתרוג. אני אומר, אדם צריך לדעת. אם יורד גשם בסוכה, אז כגמרא אומרת, אדם צריך לרד, ירד גשם בסוכה, תתבונן מה קרה לך. תחשוב. אולי תחשוב נכון, תחשוב נכון, תתבונן. נכון? אם אנחנו 4 שנים לא מצליחים להגיע למירון, צריך להתבונן מה קרה לנו. זה כמו שאתה אומר, קרה קורונה. תתבונן מה קרה, למה קרה קורונה? היה טבח בשמחת תורה. צריך להתבונן למה הייתה טבח בשמחת תורה. למה צריך להתבונן? היה אסון במירון. למה היה אסון במירון? אז ברור שכל המהנדסים יתנו את התשובות שלהם. וכל הפוליטיקאים יתנו את התשובות שלהם. אבל אנחנו בסוף צמדת. למה? מה השם לך רוצה מעמך? וצריך את התשובות האמיתיות, ולא תשובות... אמרנו, מי שבא עליו ייסורים, איפה שמעשיו, ומשמש במעשיו. אז זה לא אדם פרטי, זה כלל ישראל.
אנחנו צריכים לפשפש ולמשמש במעשינו. אני מציע לפניכם את המחשבות שעולות בדעתי ועולות במחשבתי, מה הטעם בכל המניעות האלה בחברון, ממירון. אין שום ספק, אין שום ספק שאנחנו צריכים, אנחנו כציבור, צריכים להבין שזה רמה אחרת. זה לא הרמה שלך, זה רמה מסוג אחר. אני הרבה שנים חשבתי על כך שרבי שמעון זה הכל תורת הגאולה. כל תורת רבי שמעון זה תורת הגאולה. זה יכולת ל... שזה פסוק שכתוב, ונאמר על, על רבי עקיבא, רבו של רבי שמעון, ומסתום לזה, גם אצל רבי שמעון. כי כתוב שמה, גמרא אומרת שראה רבי עקיבא וחבריו מה שלא ראה משה רבנו. כאילו מדרגות כאלה, שאיפה זה כתוב? כתוב בפרקים שבהם מדבר ישעיהו על גאולה של עם ישראל, נכון? נקרא לכם את הפסוק שהמדרש אומר, והולכתי עברים בדרך לא ידעו, בנתיבות לידוע דריכם, אשים מחשך לפניהם לאור ומעקשים למישור. זאת אומרת, אומר הקדוש ברוך הוא, בזמן הגאולה, דבר שלא ראית, אתה כמו עיוור. אני אדליק לכם את האור, אשים מחשך לפניהם לאור ומעקשים למישור, אלה הדברים עשיתים ולא עזבתים. אז המדרש שואל, מה זה עשיתים ולא עזבתים? עשה ולא אעזוב. בשם עתיד, מה זה עשיתים, עשיתים ולא עזבתים בשם עבר? אומר המדרש, אמר רב אחא, כבר עשיתי אותם לרבי עקיבא וחבריו. כבר הם כבר זכו למציאות הזאת של מה? שנפקחות להם העיניים, שנדלק להם האור. כן, הולכתי עברים בדרך לידעו, ובהמשך הוא כותב, החרשים ישמעו, והעברים הביטו לראות, מי עיוור כי אם עבדי, וחרש כי מלאכי אשלח. מי זה עבדי? עבדי השם. מה זה עברות? הם לא רואים. מי עיוור כמשולם ועיוור כעבד אדוני? רעות רבות לא תשמור, פקוח אוזניים ולא ישמע. מה הם לא שומעים? השם חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויאדיר. ואז הוא אומר להם, הקדוש ברוך הוא רוצה להביא צדק, להביא טוב, או צדק לעם ישראל, לכן התורה צריכה להיות גדולה, יגדיל תורה ויאדיר. אנחנו רואים בתפילה, יתגדל, כן? שהתורה תהיה גדולה. אז הוא אומר, אתם עבדי השם, אתם השלוחים שלי, אתם צריכים תורה עם גודל, הבו גודל אלוהינו. אתה רוצה להתקרב לרבי שמעון? אז תלמד תורה בגודל. לא חלילה בצו לצו, קו לקו, זה יהיה פה, זה יהיה שם. כן? אלה הפסוקים פה. כן? שהקדוש ברוך הוא אומר ביד ישעיהו עבדו, ומכאן הגמרא לומדת. עכשיו יש גם פירוש שאומר, אומר בעל האור זרוע, ולכן קוראים לו אור זרוע, מביא אותו האריזל. אור זרוע לצדיק ולישרי לב, לא. כן, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה, סופי תיבות, זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה, זה עקיבא, עם ה' בסוף. רוצה לומר שתורתו של רבי עקיבא זה אור שנזרע. אם זה נזרע, זה צומח יצמוח. יצמוח ויתגדול ויתפתח בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. שזה מה שהוא אומר, אשים מחשך לפניהם לאור. שהם זוכים לבאר עינינו בתורתך.
ובמיוחד מדובר על עבדי השם, שהם, השם ירחם, יש להם במקום אור, חושך. ותורתו של רבי עקיבא, וחבריו של רבי עקיבא, שזה תלמידיו, הם זוכים ללמוד תורה של אור, לכן עושים את הזוהר, ולכן רבי מאיר, ולכן רבי יהודה, חוכמת אדם תאיר פניו, שזה תורה של אור, תורה של אור. אנחנו תפקידנו ללמוד את התורה שלהם, שהם זרעו אותה לדורנו. כמו שהזכרת לכם קודם, מה שאומר אליהו הנביא בזוהר, שכל הלימוד של הספר הזה הוא בשביל הדור שלנו. אז מה הדור שלנו? מה זה תורה של אור ולא של חושך? יש פירוש, שהוא אומר שמה, בזוהר כותב את זה, הוא אומר, יש תורה של, של ניסיונות. כמו אלה שיצאו ממצרים, היה כל מסע ומריבה. מה זה מסע ומריבה? מנסים. מנסים, אולי נעשה את העגל, אולי זה יצליח. בוא נעשה ניסיון. לא הולך. אולי מרגלים זה ניסיון. לא הולך, אולי מתעוננים זה ניסיון. מנסים. כל מיני ניסיונות שהם עושים לקדוש ברוך. למה הדבר דומה? הבן שיצא בחדר חשוך. רוצה להגיע לפתח. הוא לא יודע איפה הפתח. הולך ימינה, נתקל בארון, חוטף מכה, אומר לו, אתה זה לא פה. שמאלה, נתקל בקיר. הולך ישר, נתקל בשולחן. כל פעם אומר, טוב, פה לא, פה לא. בסוף הוא מצליח להגיע לדת אחרי כמה שעות. זה 40 שנה עקות בדור. שניסון יבותיכם, מכנו לגמראו פאולי. זה כשיש חושך. אבל כשעשים מחשך לפניהם לאור, אז אין להם בעיה, אין להם בעיה. דע מאין באת, אולן אתה הולך. אבל שזה צריך שיהיה אור שנפקח את העיניים. אז ביציאת מצרים, הקדוש הוא פקח לנו את העיניים. כתוב, לא נתן השם לכם לבדת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה. אבל כבר כתוב שם במערשה, הוא כותב על ה... על 40 שנה עקות בדור, הוא אומר, משה רבנו, אומר דוד המלך, אומר לעם ישראל, אל תחזרו על הטעות שהייתה לכם ביציאת מצרים. שעשים ניסיונות פה, ניסיונות שם. איך אתה לא טועה בניסיונות? זאת אומרת, שזה הספר של רבי עקיבא וחבריו, שהוא מביא לך אור. הפסוק אומר, יתרון החוכמה מן השכלות, כי יתרון האור מן החושך. זה רבי עקיבא. חכם עדיף מנביא. ולכן, כשרבי עקיבא אצלו הכל, האור דולק. גם, תגיד, גם אצלנו האור דולק. זה אומר, יש אור דולק ולא זכו ליתרון האור מן החושך. יתרון לחוכמה ולשכלות, זה צריך כדי לזכות לתורת רבי שמעון, צריך יתרון לחוכמה ולשכלות. ללמוד התורה, מתוך הבנה שהתורה הזאת אמורה להביא לנו אור גדול. יתרון האור מן החושך. זה התורה. וזה, מה לנו בשמחת תורה? היו טנקים, היו מטוסים, היה מודיעין, היו מצלמות, היינו עיוורים. לא? למה היינו עיוורים? כי האמנו שאם נעבור על לא תחולם, יהיה בסדר. אם ייתן להם את האדמה, הכל ייתן להם את גוש עטיף, יהיה בסדר. ייתן להם כסף, יהיה בסדר. ניתן להם עבודה, יהיה בסדר, ניתן להם רפואה בבית החולים שלנו, יהיה בסדר. מי שעיניו היו פקוחות, ידע שהכל שטות. אבל אנחנו חכמים גדולים. להם עיניהם היו סגורות. חכמים הגדולים, הדוקטורים, הפרופסורים, ראשי המכונים, המודיעין, ה-8200. עיניהם היו סגורות.
מרצון טוב. למה היו סגורות? כי לא זכו לי להבין שכל שירותנו בארץ ישראל זה והיה עם שמועות ישמועים מצוותיים. אם אתה מקפיד על התורה, תרבו ימיכם ימי ביניכם. אם לא חלילה, השם ירחם. אז ניהלו מדינה הפך התורה. הפך מה שכתוב כאן בספרים. אז הכל נהיה חושך. והם לא רואים. אז מה הפתרון? נכנס אליהם. הפתרון הוא שאנחנו נלמד את התורה שמירה את הדרך. איך כתוב? על הכוח של התורה שהיא כנדר מצווה בתורה אור. היא מאירה את הדרכים. אתה לא נופל לא לפחתים ולא לקוצים ולא לברקנים ולא חיות רעות. יש לו אור. זאת התורה שאנחנו צריכים ללמוד. כשאנחנו נלמד אותה ונחיה אותה, אז גם הרמטכ"ל ילמד אותה. וגם שר הביטחון ידע אותה. כשהמדינה תדע אותה, הם גם ידעו אותה. זה תפקידנו. ללמוד תורה שלו, ללמד תורה שלו, להפוך את המדינה יותר למונהגת על פי אורה של תורה. אז ממנו לא יתקיים לנו 40 שנה עקות בדור, ואומר עם תועל לבבם, והם לידו דרכי, שהניסוני אבותיכם. אומר הזוהר, התורה של רבי שמעון הוא תורה בלי ניסוני, אין צורך בניסוני. אתה יודע מאיפה אתה בא, לאיפה אתה הולך. כמו משה רבנו. הוא לא מתבלבל, לא צריך ניסיונות, הוא יודע, הכל ברור לו. הבוטחים בשמחה באמת. הוא לא אומר, אולי אם ערפאת לא הולך, אז אולי עם חמאס. אם חמאס לא הולך, אז אולי עם... לא, אני יודע מאיפה אני באתי, לאיפה אני הולך. לא נתקל בארון, לא נתקל בקיר, לא נתקל בדלת. זה השליחות שלנו. אנחנו בימים האלה צריכים להתפלל למקום הזה, ללמוד תורה של תקיים בנו, והאר עינינו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותיך. מתוך זה זוכים להוציא את עם ישראל מכל הפחתים, מכל התקלות, מכל הניסיונות שלצערנו גובים מאיתנו דם מרובה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.